Ce matin, dans la vallée de la Choula en Galilée, Hanor, responsable agricole, est inquiet. En pleine période de migration printanière, les plantations agricoles attirent les oiseaux affamés en route pour l'Europe. À quelques semaines de la moisson, tous les moyens non létaux sont mis en œuvre pour protéger la récolte. תשמע, יש פה איזו קבוצה, אני מפחד שהם יפלשו לי לחיטה בצד ההוא, שתלך פה איזה במעגלי, ננסה להרים אותם וכמה שאפשר לדחוף אותם לכיוון האגמון, אוקיי? אוקיי, אין בעיה. Les règles de ce jeu du chat et de la souris sont simples. Rabattre les grues vers la réserve Agamon, au nord des champs. Pour cette fois, un simple tracteur et une sirène bruyante suffiront. L'enjeu est vital pour l'homme comme pour l'oiseau, mais le conflit est-il inévitable? תמיד זה קונפליקט. אם יש לך ציפור שרוצה לאכול את הבוטנים שכרגע זרעת, או את התירס שכרגע זרעת, או את החיטה שכרגע זרעת, אבל אתה גם רוצה את הציפורים פה, אז זה קונפליקט. עכשיו השאלה היא איך אתה פותר את זה. אתה יודע, אנחנו מתמודדים פה א' עם מין מוגן, שזה האגור, ועם זן שנמצא בהכחדה, וזה החקלאי, וצריך לשמור על שניהם. De l'autre côté des champs, dans la réserve Agamon plantée au milieu de la région agricole, האגורים הולכים במשפחות. Chagai, l'agriculteur, se prépare non pas à semer son maïs, mais à le distribuer à des milliers de grues cendrées. Ainsi, chaque jour durant l'hiver, pas moins de 8 tonnes de maïs sont distribuées par les agriculteurs, avec l'aide de l'État, à 32 000 grues sauvages qui ont décidé de passer l'hiver dans la vallée avant de repartir nidifier en Europe une fois le printemps venu. אני 10 שנים רדפתי אחריהם, הייתי מגרש בשדות. עכשיו סוף סוף הם רודפים אחריי. Selon l'accord, l'oiseau sauvage nourri au maïs bon marché se résout à épargner les champs de blé au coût bien plus élevé. היחיד בעולם שמאכיל אגורים. Trait d'union entre l'Afrique, l'Europe et l'Asie, Israël, le long de ses 450 km, représente un incontournable corridor biologique pour 500 millions d'oiseaux migrateurs, le plus dense au monde. Au printemps, lors de leur retour d'Afrique, rapaces, cigognes, grues, étourneaux et des milliers d'espèces font une halte sur cette région qui représente souvent la première aire de repos après de longues traversées de désert. Les oiseaux vont pourtant devoir se heurter aux contraintes imposées par l'homme et vice-versa. Une colonie de grues cendrées peut décimer en un champ en quelques heures à l'approche de la récolte. Dans les airs, la menace pour les avions est vitale. Comment l'homme et l'oiseau se partagent-ils la terre et les airs? Dans notre course au développement, saurons-nous préserver cette merveille d'intelligence collective? À la pointe sud d'Israël, dans les montagnes d'Elat surplombant le désert du Sinaï, c'est par ces portes de l'Afrique qu'entrent les populations de rapaces migrateurs. Après une halte de repos, ils s'apprêtent à reprendre la route pour la Géorgie, à 3600 km, grâce au courant d'air chaud assemblé. הנה, אתה רואה כבר עכשיו גולשים צפונה, טרמיקות ועכשיו הם שוב עולים בגובה. הנה, הגיע עוד טרמיקה, וואי, איזה יופי. רק המין הזה, הקו חוף מזרחי, חצי מיליון, עשינו פה סקר כבר הרבה שנים. מה שיפה פה זה כמובן הנוף והמדבר הפנטסטי, ופה יש ציפורי מדבר. אז יש פה הרבה מינים שאין להם באירופה. בדרך לא רק הדרוסים, כל הציפורים הנדודות יש להם בלי סוף בעיות. עשו מחקר ומתברר שכנראה רק מסביב לאגן הים התיכון 240 מיליון ציפורים מתות בדרך.
יש בעיה קשה של הרעלות. בעיה אחרת זה ציד. יש ציד מסיבי מאוד. בלבנון 400,000 ציידים, בטורקיה 3 מיליון, בצרפת 3 מיליון, באיטליה 3 מיליון, בישראל רק 5,000. מתברר שדווקא הגן היהודי לא הולך עם ציד. אז בישראל יש רק 5,000 ציידים עם רישיון, 4,000 זה דרוזים וערבים. זה מזל, יש לנו מזל, אבל בכל המקומות האחרים זה כבר לא משנה. אם הציפור מתה פה בלבנון, מבחינתנו היא נכשלה, ואנחנו נכשלנו. אני הובלתי פרויקט מאוד גדול עם הפלסטינאים והירדנים, ואנחנו עכשיו מתחברים למדינות אירופה, תחת הכותרת Migrating Birds Know No Boundaries. אותם לא מעניין שפה זה גבול. הם הולכים מאיפה שהם הולכים. Mais sur un espace aérien si réduit, la collision est souvent inévitable entre l'oiseau et une armée de l'air aux besoins d'entraînement intensif. Ces tests menés par l'armée montrent que l'impact d'une cigogne pesant 7 kg sur un avion volant à Mach 1 équivaut à 40 tonnes. 11 de ces avions ont été abattus en 30 ans, coûtant la vie à plusieurs de ses pilotes. הוא טס במהירות של 400 קשר, שזה בערך 700 קילומטר לשעה, והנשר, שזה ציפור של 2.5 מטר ושוקלת 7 קילו, פגע ככה, הוא פגע פה וחצי נשר עף על החופה, שבר את החופה. אם חס וחלילה הנשר היה עף ישר לתוך החופה, הוא היה פוגע בראש של הטייס, חס וחלילה, זה היה הסוף שלו. זאת אומרת שפה זה לא משחק, זה סכנת חיים. ובמיוחד הסכנה היא למטוסי קרב שטסים מהר ובגובה נמוך. Afin de réduire la probabilité d'une telle collision, le ciel est scanné au radar dans la station de Latrunie. אני חושב שזה מטוס, זה זז, זה ציפורים, נקודות, זה ציפורים, נקודות קטנות. Conçu à l'origine pour détecter l'eau de pluie, ce radar météo traque désormais l'eau contenue dans le corps de chaque oiseau. Utilisé pour la recherche scientifique, il permet surtout d'alerter l'armée de l'air en période de migration. תראו מה יש לנו הבוקר פה, וואו, הרבה מאוד ציפורים. עכשיו, זה פשוט אונליין, אנחנו מעבירים כל הזמן לחיל האוויר איפה הציפורים, ואם יש יום שאין ציפורים, אז הם טסים נמוך. אם יש ציפורים, הם לא טסים נמוך. À l'autre bout du fil, le centre de l'armée de l'air. בוקר טוב, עודד, מה נשמע? תשמע, אני פה בנטרון עם ליאוניד דינביץ'. קיבלתם כבר את התמונות? יש פה עכשיו הבוקר, יש תנועה מאוד גדולה של חסידות. כן, אתם גם רואים, כן, בסדר. אז קיבלתם את כל התמונות הבוקר. בסדר גמור, 100%, יופי. תשמע, יש פה כמה אלפי חסידות עכשיו. כן, הגובה כמו כרגיל, קילומטר. יש קצת מעל קילומטר, אבל כמעט כולם קילומטר. טוב, בסדר, היום אני בקריה, אני אקפוץ אליך. להתראות. יום טוב. Ce matin, un mouvement inhabituel dans le ciel de la vallée de la Roula. Les grues cendrées s'apprêtent à repartir pour l'Europe. Inbar, la directrice de la réserve, est alertée. מה העניינים? בסדר. טוב, מדהים, אה? כן. הבנתי אבל שהם לא ממשיכים, כן. מתאמנים, אבל עולים גבוה. כן, תמיד. הם בודקים הם מודדים, יש את הרוחות צילון. הם בודקים אותם, מה המצב שם. לא, אבל היום זה כמות רצינית. אחרי כמה חודשים טובים שהם ישבו פה ואכלו. הם בעצם עכשיו גם עושים מתיחות, גם בודקים מה המצב בכלל, למעלה, למטה, מצב הרוח, מזג אוויר. ממש אפשר לראות אותם, משפחה, זוג, משפחה. זה כל כך יפה. Mais au terme de l'hiver passé en sécurité dans la vallée, le long voyage vers l'Europe n'est pas sans risque pour les grues cendrées. זה בטוח, לא צידים כציפורים. בניגוד למה שקורה במדינות השכנות, שהמצב שם קשה מאוד, מאוד קשה. פשוט צדים אותם בכמויות שאנחנו לא מבינים, של מיליונים. בלי בושה, אני ראיתי דף פייסבוק של בחור מלבנון, שהוא רשם את השם שלו בערבית מציפורים מתות. כן.
כשאני רואה את זה, אני יודע שהפרויקט הצליח. תראה, זה שדה חיטה יפה, הצלחנו לשמור עליו, כבר השיבולים בחוץ. Le temps de la moisson est arrivé, le temps aussi pour les oiseaux de continuer leur migration. Cette année encore, l'homme et l'oiseau ont su coexister sans conflit. שמה חקלאים מחייכים, סימן שהפרויקט הצליח. Ce soir, aux portes du Negev, pour ces milliers d'étourneaux aussi, il est temps de voler pour l'Europe après une dernière nuit de repos. Mais pas avant de nous offrir un dernier balai aérien, comme eux seuls savent le faire, un spectacle hypnotisant. Tout le mystère de cette intelligence collective est loin d'être levé, et il est plus pressant que jamais de préserver un phénomène naturel qui dure depuis la nuit des temps et qui nous dépasse.